שלום חברים, אני מאוד שמח לראות אתכם יחד איתי במקום כזה יפה, אותנטי, עם חבר, אחת מהחברים טובים שלי, קוראים לו אילן אזולאי, מלך הקפה של תל אביב. שלום אילן. אהלן אולג. הגעתי לכאן בשביל לראיין את אילן ולשמוע ממנו דברים מאוד מעניינים שקשורים לקפה. זה לא סוד לכולם ברחוב לוינסקי בדרום תל אביב, שלפני עבודה לפעמים אני נכנס לכאן בשביל לפתוח את היום שלי עם הכוס קפה טעים שמכין לי אילן. עכשיו אילן, תספר לי בבקשה איך אתה הגעת, נכנסת לתחום של הקפה. זה מעניין לא רק אותי, בטח כל האנשים שמסתכלים את הוידאו הזאת, כי לא סתם בן אדם נכנס לדברים כאלה. בבקשה. עבדתי בחברת מים, עבדתי מכונאי אופנועים, התגלגלתי, הגעתי יום אחד, אז בזמנו היה מודעות בעיתון. כן. והיה כתוב טכנאי למכונות קפה. לא היה לי מושג מה זה בכלל. אמרתי, אני הולך, שמעתי טכנאי, אני איש טכני, כל החיים שלי מכונאי אופנועים, מכשירים של מים, הלכתי לראות מה זה מכונות קפה. הגעתי לשם, ומשם הייתה אהבה גדולה. נדלקתי על כמה שנים? בערך לפני 25 שנה, משהו כזה. התאהבתי בדבר הזה. זה היה לי תשוקה. ומהר מאוד הבנתי שאני רוצה לדעת הכל על המכונות קפה. היה בדיוק השוק היה בחיתולים, עוד היה אז רשתות כמו אפרופו וקפולסקי, הכל היה עוד, לא היה את ההתפרצות של הקפה כמו שיש עכשיו. לא ידעתי שאני הולך למקום שזה יהיה לי המקצוע של החיים הכל. עשיתי מה שאני אוהב, ומשם זה התגלגל והתפתח. והתשוקה גדולה. זה ממש מעניין, ואיך בן אדם מתחום של המים ואופנועים הגיע למקום כזה, והיום אילן, אחת הכי מוכרים בארץ שמתעסק במכונות קפה, בקפה עצמו, ויודע על זה המון. עכשיו אילן, יש לי עוד שאלה מאוד מעניינת. איזה בן אדם צריך להיות בשביל לעבוד בתחום כזה? כי קפה זה הרבה טעמים וזה כל מיני סוגים, מכונות גם, יש מלא מכונות, ואיך אתה חושב צריך להיות בן אדם בשביל לעבוד בתחום כזה? לא ידעתי כמה אני אוהב קפה, עד שנגעתי בקפה, אבל מאוד אהבתי את התחום הטכני. איש טכני תמיד הייתי, ותמיד הייתי סקרן, לדעת לפרק, להרכיב, להמציא, לבנות, תמיד זה כל החיים הייתי מגיל קטן. הייתי מפרק בבית הכל. לא הייתי מרכיב אז בזמנו, אבל רק מפרק. והתגלגלתי, והיה לי אהבה מאוד גדולה, וראיתי שהקפה זה עולם ומלואו. ונכנסתי לשם, נשאבתי והתאהבתי בקפה. זאת אומרת שכל בן אדם יכול לעבוד בתחום, רק צריך הרבה ללמוד ולאהוב את זה. להיות איש טכני ולהיות סקרן. לאהוב, הרבה אנשים אוהבים קפה, אבל לדעת לתקן את המכונות, איך המכונה עובדת, מה מיוחד, מה עושה את ההבדל בין אחד לאחד, צריך ללמוד, להיות סקרן. אני פשוט, היה לי חלום לבנות מכונה, כולם אמרו לי זה לא כלכלי, אמרתי לא מעניין אותי, אני אבנה מכונה, ובניתי הרבה מכונות. עכשיו אנחנו עוצרים לשנייה, אנחנו עוברים לחדר טכני של אילן בשביל לראות מכונה שאילן בנה, וממה הוא בנה אותה, ואיך היא נראית, הוא יספר לכם עוד שנייה. היה לי פנטזיה לעשות מכונה ממנוע של אופנוע איטלקי, מוטוגוצי. לא הלכתי על מנוע שלא קשור עם זה, מנוע, בדרך כלל ב-BMW עושים מנועים עם בירה. אני החלטתי לעשות מנוע איטלקי עם חלום ילדות שלי, שזה מוטוגוצי, ולהפוך אותו למכונת קפה. אז יש פה מערכת חליטה, יש פה בפנים מובנה כל הצנרת, משאבה, כל מה שצריך, ברז חשמלי. יש פה פיקוד PID לכיוון הטמפרטורה, יש פה סוויץ' יפה כי זה בסטייל של אופנוע, מפסק, חירום, כל מה שצריך. וואו, זה באמת מעניין, באמת מעניין. בואו נחזור ונמשיך דיבור שלנו על הקפה. אילן, תגיד, איזה קפה אתה אוהב להכין לעצמך? אני אישית אוהב אספרסו. אוקיי. אבל השיטה הכי טובה לטעום קפה ולשתות קפה זה בפילטר.
אספרסו זה חליטה אגרסיבית. מקינטה, כל הדברים האחרים זה חליטה בטמפרטורה גבוהה. אספרסו, פילטר זה השיטה הכי נכונה לטעום קפה ולדעת את האופי שלו, אם הוא פירותי, אם הוא מתקתק, אם הוא חמוץ. אני אישית אוהב אספרסו. ואתה שם סוכר או? מדי פעם אני ממתיק אותו, כי זה פותח טעמים. רוב הפעמים אני שותה בלי סוכר. קפה שותים איך שאוהבים. וחלב וכל הדברים האלה זה לפי טעם. זה לפי טעם. יש לי מנהג, יום שבת בבוקר אני תמיד שותה קפה עם חלב. כל השאר אני שותה אספרסו, אני שותה המון אספרסו. הסטנדרט שלי שאני מכין זה תמיד בדאבל. אז תמיד שבא אורח אני עושה תמיד 2, אז אני חייב לשתות איתו. אז קפה טוב לא זורקים. אז אני שותה המון אספרסו. ואיך אתה יושן בלילה? עם כדור שינה בינתיים. הנה, ראיתם הרבה קפה, זה גם לא כל כך בריא. אני דוגמה, פותח בוקר עם הנס קפה, הכי רגיל, הכי פשוט, מגיע לעבודה או לאילן, כי אילן עובד על ידי ואנחנו תמיד בקשר טוב. אני שותה כוס אקספרסו, ובמשך היום אולי אני מכין לי עוד בוץ אחת. בוץ זה קפה ישראלי. בוץ זה קפה מצוין. שאהוב פה בארץ. ומה אתה אומר על הבוץ? אני אומר שכל קפה הוא טוב, איך שאוהבים, אממה צריך לטחון במקום. אם בן אדם טוחן קפה במקום ושותה אותו, זה הסוד לקפה טעים. קפה שטחנת ושמת אותו בצנצנת, מתחיל לאבד מהשמנים שיש בו, והוא כבר לא, יש לו ריח לא טוב, וזה כבר לא קפה טעים. בדוגמה, קפה שהיה נקרא טורקי, עכשיו קוראים אותו... בוץ, טורקי זה צורת בישול. אם אני פותח את השקית ושם אותו לצנצנת... פתחת את השקית, אם תשימו לב, בתוך השקיות יש חנקן, בשביל להחזיק את הטריות של הקפה. פתחתם, שמתם בצנצנת, אתה יכול להריח, בהתחלה הריח הוא רענן, הוא פרשי, למחרת כבר זה לא אותו ריח, אחרי יומיים הקפה מת, אין בו שמנים, אין קרמה בקפה שעושים אין את הקיימק, מה שאנשים רגילים לקרוא לקפה טורקי. אין כמו לטחון קפה במקום. אוקיי, הגענו לשאלה הבאה, גרעינים. יש הרבה אנשים, המון אנשים שקונים גרעינים, טוחנים אותם ועושים קפה על המקום. איזה גרעינים אתה ממליץ לאנשים שלכל כיס זה מתאים, כי יש גרעינים שעולים מלא כסף, יש גרעינים בינוניים. אתה יכול לספר קצת על זה? פולי קפה זה שוק מאוד נרחב. מוכרים הרבה פעמים קפה פשוט ונחות בהרבה כסף, ואנשים טועים וקונים, והם חושבים פסיכולוגית שבגלל המחיר זה קפה טוב. יש הרבה פעמים קפה שהוא לא יקר, והוא קפה מצוין. יכול להגיד לך בסוד, רוב האנשים בישראל אוהבים רובוסטה. מה לעשות? בהתנהגות הם אומרים, אני רוצה רק ערביקה ואני לא רוצה רובוסטה, אבל בסך הכל הם אוהבים את הרובוסטה. הערביקה הוא מאוד חמצמץ, הוא פירותי, יש לו פחות קרמה, הרובוסטה יותר כבד, יותר מתקתק, יותר קרמה, יש לו יותר נוכחות. הרוב זה מתאים שילוב ביחד, שיש כאלה שהם אומרים לי בלי רובוסטה בכלל, זה לא נכון. השילוב של טעמים, זה יוצא טעים מאוד, שלפעמים לוקחים קפה שהוא חמצמץ וקפה שהוא מתקתק ומשלדים ביחד, זה כמו מתכון. כל אחד עושה את התערובת שלו. קפה יקר, אני חושב שהיום קפה טוב, הממוצע שלו זה 100 שקל. 100 שקל לקילו, 100 גרם, איך זה עובד? לא, לקילו. עכשיו, 10 שקלים ל-100 גרם, משם זה מתחיל. הבעיה שיש כל מיני זנים שהם מאוד יקרים. חלקם מגיעים לארץ בכמויות קטנות, אז המחיר עולה, אבל לשם אני לא נכנס. גם יש כל מיני כתבות שהמחיר של הקפה עולה, המחיר של הקפה יורד, זה דברים שלא נוגעים אלינו, זה לא מעניין אותי, זה כל מיני כוחות וזרמים למעלה. ואני ראיתי בחנות שלך, אני אגלה לכם סוד, הרבה אנשים מפורסמים, הרבה אנשים שבאמת כל העם ישראל, כל הארץ ולא רק בארץ מכירים אותם. מה הם שותים? רוב האנשים שותים אספרסו. כולם רוצים קפה טוב. תשמע, אני אומר, תיפתח לטעמים, תשתו הרבה סוגים, כי בדרך כלל אנשים ננעלים על איזשהו סוג. תמיד יש לאנשים איזו אווירה שהם היו בחול, אז בחול הקפה הכי טוב, כי אנשים נוסעים לפן, לטיול, ופתאום בחול אתה נהנה מהאווירה, ושמגיעים לארץ זה לא מתחבר לאותו דבר.
קפה גם כן, לפעמים אתה קצת עצבני, קצת כועס, אז אתה שותה קפה, אז הטעמים לא אותו דבר. צריך קפה, לשתות אותו בסבלנות, להתענג עליו. בסוף, הקפה הכי טוב בעולם זה הקפה שאתה אוהב. זה העובדה. האמת, אני שומע את זה, וכל מילה אני חותם עליה. זה באמת, אין מה להגיד. עכשיו, אילן, אני רוצה שתראה לנו כמה מכונות שאתה בנית. אני יודע שאילן בונה מכונות, ואנחנו ראינו אחת, ויש לו עוד כמה מכונות פה שהוא בנה, וזה דברים מאוד מעניינים. מה יש לך ככה? אנחנו לא הכנו את הפגישה שלנו. אני הגעתי לפה עם המצלמה, אמרתי, אילן, בוא נצלם עליך סרטון. הוא אמר, בבקשה, וככה אנחנו התחלנו. בגלל זה אין פה שום הכנה, אין פה שום דיבורים לפני זה, ובוא נראה משהו שבאמת אילן לא מראה לכולם. תראה לי איזה מכונה שאתה בנית. הנה יש לנו את המכונה הזאת. הנה, בבקשה. זה הגב שלה. בואו נעבור לראות את החזית שלה. זו מכונה שבניתי אותה על הצרכים שלי, הכי סטרילית שיש, תמיד נקייה. מערכת חליטה של מכונה מאוד מאוד יקרה, שכאשר אני יכול לעשות פה כמה כוסות קפה שאני רוצה, בלי הפסקה. אני אראה לכם איך עושים קפה. שאלת אותי מהקודם מה זה אולג? זה מסחטת תפוזים שעולה 10 יורו. מנקה את העילית של הקפה, בלי רעש. אנחנו רוצים שיהיה לנו נקי. נעלים את הקפה. מעתקים. כמה מעתקים? תמיד שואלים. 21 קילו. נכנסתי מלמטה כי זה מעניין לראות את זה. עם הקפה של אילן, ששתיתי אותו לא פעם ולא פעמיים, ולפתוח בוקר עם הקפה כזה, זה הכי כיף בעולם. לחיים אילן, לחיים אח שלי. בשורות טובות שיהיה לנו. רק טובות. וואו, אני מרגיש שאני פותח את העיניים. איזה כיף. הכי טוב בעולם להתחיל יום עם הקפה כזה. עכשיו עברנו למכונה הבאה של אילן. מה זה המכונה הזאת? זה מכונת קלייה. פה אני קולט את הקפה. וואו. זאת והשנייה, אני עושה פה דברים מיוחדים, קלייה מיוחדת. כמו מה? כל מיני זנים ייחודיים. אני אורז את זה בפחית, בפחיות כאלה, עם שסתום על חוזר. למשל פה יש קפה מקלימנג'ארו. יש לי מאתיופיה, סומטרה, אינדונזיה, כל מיני טעמים של קפה. וזה... ספיישלים. כזה דברים אתה מוכר כאילו, כן? ברור, כן. תראה לי את הקופסה. איפה אפשר לקנות את זה? פה, רק פה. רק פה. ומה הכתובת פה בדיוק? מטלון 74א, תל אביב. מטלון 74א, תל אביב. אתם יכולים לקנות פה קפה הכי טעים בארץ. וגם אם התקלקלה לכם מכונת קפה, לא משנה איזה סוג, אתם גם יכולים לבוא לאילן ולסדר את זה. זה, אני אומר לכם, לא בשביל פרסום. אני אעשה את זה בשביל שאני מכיר את הבן אדם, וגם אצלי בבית מכונת קפה, אני קניתי פה. ותראה את המטחינה שאני קניתי פה בשביל להכין את הקפה. מטחינה הקטנה שקנית. כן, כן, כן. בשביל. זה. זה בדיוק מה שיש לי. תספר קצת על המטחינה הזאת. סכינים קונים, מטחינה נטענת, פתרון מושלם לקפה טרי, למתנה. סוגרים את המטחינה, נותנים לחיצה, מטחינה עובדת, טוחנת, ברגע שהיא יוצרת היא חוזרת רוורס בשביל לנקות את הסכינים. פה יש לנו כיוון לעובי התחינה, היא מגיעה לרמה של קפה טורקי, משם אפשר רק לעלות לאספרסו, למקינטה, לפילטר. זהו, פתרון של 280 ש"ח עם רבע קילו קפה מתנה, מטחנה נטענת, שתמיד יש קפה טרי וטעים בבית.
כבר לא קונים כזאת יותר. מבחינה יש לי בבית ואני מאוד ממליץ עליה כי היא באמת טובה. יש פה אחריות לשנה, אין שום בעיה. וגם אני כיוונתי אותה למכנת מוקה שלי. אתה מכיר את המכנת מוקה, מה אתה תגיד על המכנה הזאת? כי הרבה צחקו עליי שאני עשיתי את הסרטון על המכנה הזאת, אמרו זה לא קפה וזה וזה, אבל אני מאוד אוהב. אין דבר כזה לא קפה. כל אחד ישתה את הקפה שהוא אוהב. יש אנשים שעד היום שותים קפה בוץ, קפה טורקי, קפה שמבשלים אותו, קפה ערבי, קפה אספרסו, קפה פילטר, קפה מקינטה, כל אחד ישתה את הקפה שהוא אוהב. ועדיין יש אנשים שאוהבים נס קפה. מה זה נס קפה? גם אני בבוקר. לקחו אספרסו, ייבשו אותו, ושמו לנו בצנצנת. המצאה גאונית, פתרון לקפה שאין מכונה, זמין תמיד. אבל זה נותן לך פתרון לשתות קפה טרי. הטוחנים פולים במקום, הולכים לשטוף פנים, חוזרים, כל הבית ריח של קפה. אני קונה פה גרעיני קפה, טוחן במכנה הזאת, ומכין לי קפה מה שאני רוצה. או שזה אקספרסו, או שזה במכנת מוקה. ניתן לכוון. או שגם קפה בוץ אני יכול לעשות עם המכנה הזאת. נכון. אילן, אני מאוד אהבתי להיות אצלך היום. גם אני אהבתי. אני מאוד אהבתי את הקפה שלו. עכשיו אנחנו נשב בשקט עם הווייפ שלי, לעשן, נדבר עוד. וחברים, אני מאוד אוהב לצלם סרטונים, לספר סיפורים על אנשים מיוחדים. אם זה מעניין אתכם, בבקשה, תכתבו לי בתגובות מה אתם רוצים לראות, עם מי אתם רוצים להיפגש, ואני בשמחה אני אעשה לכם את זה. אילן, המון תודה רבה לך, אח שלי. תודה רבה, אולג. עכשיו אנחנו ממשיכים את היום שלנו עם הכוס קפה טעים, נדבר עוד קצת ונרוץ לעבודה. ביי חברים, ניפגש.